תגיד שאני רוצה לקנות דירה נוספת, ויש לי 3 ילדים שהם כולם גירים. היינו מעל גיל 18. אני לא רוצה לקפח אף אחד מהם. אז אני ארשום את הדירה הנוספת, על כל אחד מהם שליש. מה חסכתי? חסכתי מס רכישה. בסדר, זה תכנון מס לגיטימי. אבל כדי שהוא יהיה ממש לגיטימי, הדירה שאותה רכשתי לא יכולה להיות בניהול שלי. אם אני הולך להשכיר אותה, הילדים שלי צריכים לקבל את השכירות. לחשבון הבנק שלהם. הניהול של הדירה, החתימה על חוזה השכירות, הכל צריך להיות בבעלות הילדים. אסור לי להיות מעורב בשום דרך ואופן, כי אחרת היא עלולה להיחשב כעסקה פיקטיבית. בוקר טוב אביעד, בוקר טוב. בדיוק אמרנו שיש לי חלום להיות זמר, אז מה אתה אומר, אני תתן פה מה איזה זה סרסור? זמר? חבל על הזמן, אתה מבריח את הצופים ואת השומעים. מה קורה? צח, התגעגעת בסדר אליי? אמנם גמור. הקלטנו לפני יומיים, אבל קודם כל, התגעגעתי. תמיד כיף לבוא לטוקס ברמת השרון, יש פה אווירה ביתית, המקום הזה מזמין. כן, האמת איך שאתה נכנס, שאתה רואה במדרגות משהו כזה, פשוט מושך אותך על המקום בצורה בלתי אמיתי, רגילה. אנחנו ממליצים בחום. אמנם אנחנו לא לקוחות פשוטים, אבל אנחנו אוהבים את המקום. חשוב לומר. יש כימיה. אתה בא לפה, באמת יש פה איזו תחושה אחרת. טוב, אתה מבלבל את הביצים. יש לנו היום אורח פורח. אורח מדהים. זה פרק איך נקרא לו? זה must. שאנשים ישמעו, יראו, יחכימו. יש פה, הולך להיות פה נושא, כל מה שקשור, אנחנו הולכים לדבר על כל מה שקשור למיסוי בנדלן. זה משהו שהוא באמת, אני יכול להגיד, שגם אני אחרי כל כך הרבה שנים בנדלן. זה עולם בפני עצמו. עולם שלם, ויש פה את עורך דין שחר אהרוני, שיציג את עצמו. שחר, בוקר טוב. בוקר טוב, תודה שהזמנתם. אביעד, צחי. כיף שאתה פה. שמח להיות איתכם. אני רוצה שקודם כל, לפני הכל, תציג את עצמך לצופים, למי שמקשיב או שומע או רואה. תספר לנו קצת עליך. עורך דין שחר אהרוני, עורך דין מ-2003, מתמחה כמעט אך ורק בנדלן, בכל הנושאים שמשיקים לנדלן. בשנים האחרונות משקיע המון זמן במיסוי מקרקעין. מיסוי נדל"ן. תחום שלזרים יכול להיראות די משעמם, אבל אני מסתכל עליו בצורה קצת אחרת, איך אני אוכל לסייע ללקוחות שלי, בכל נושא של חיסכון במס, על פי הוראות החוק. וכל פעם שאתה מצליח לעשות את זה, זה נותן לך איזושהי תחושה של... לא כל עורך דין נדל"ן גם מתמחה במיסוי מקרקעין. נכון, יש... בוא נגיד ככה, יש את מהלכי הפטור הרגילים, זאת אומרת בעסקאות רגילות שבהן מדובר בדירות יחידות, בין אם זה ברכישה ובין אם זה בקנייה, ובין אם זה במחירה. אז יש את עניין הפטורים, וכל עורך דין יכול למלא פטור. הסיבוך מתחיל כשיש פה חיוב במס, או כשמדובר בנכסים מיוחדים, כמו בתים פרטיים ודברים כאלה שמעורבות פה זכויות בנייה. אני מניח גם בכמות נכסים. אז שנייה לפני שאנחנו צוללים, עורך דין אהרוני, יש לי הפתעה בשבילך. עוד פעם אתה עושה את זה? יש לי הפתעה. כל פעם הוא מביך. יש לי הפתעה, יש לי חפרפרת. אוי במשפחת אהרוני. ואני רוצה לספר לך, אביעד, על 5 דברים שלא ידעת על עורך דין שחר אהרוני, וגם אני, אחרי היכרות של 20 וכמעט 2 שנה, לא הכרתי. אז שחר, יש לו כישרון נגרות מדהים. הוא ניגר חצי מהבית שהם גרים בו. אז זה משהו שלא ידעתי. אחלה גבר. כשהוא מחליט להכין אוכל, אז זה הכי טעים, עם הפרודוקטים הכי טובים, ואין אצלו מצב ששואלים, כשהוא שואל, או כשאומרים לו, יצא טעים, אז הוא לא אומר ברור, כי זה obvious שיצא טעים. כמו אמא שלי, מחמיאה לעצמה. יש לו תחביב יקר של רכבי ספורט, אבל הוא הכניס את הילדים שלו ככה לתוך העניין הזה, אז זה כיף. יש משהו שהוא מדהים בעיניי, הוא מתנדב במשטרת התנועה. זאת אומרת,
כל הטירוף של היום-יום, של העבודה, של הילדים, של המשפחה, אני חשבתי על הוא מילה מצא. אחרת, אבל בסדר. הוא מצא, כן? סתם. אוקיי. אז הוא מתנדב במשטרת התנועה, לא כדאי לך להתקל בו. ויש דבר עוד יותר מדהים שמתעלה על זה, זה שרק מצייצים בבית, בין אם זה האישה או הילדים, ומבקשים, אז הוא חייב להביא את זה, אבל הוא מביא את זה בהפתעה. זאת אומרת, זה לא משהו כזה שיאללה, קניתי לכם, תחנקו. צריך להיות בהפתעה, משהו כזה שיש איזה הילה סביב ההפתעה. אז... אני אגיד דבר קטן, אני אז אומנם את יפה. שחר לא מכיר 20 שנה, אבל הכרתי אותו מעסקה או שניים בנדלן. אני תמיד אוהב אצל עורכי דין, כי יש עליהם, כמו על כל מקצוע בעצם, סוג של סטיגמה של... אני אוהב את השילוב של המקצוען, אבל מצד שני גם אנושי ובגובה העיניים, גם עבודה מול המתווכים. הזמינות, הפשטות הזאת, בלי כל כן, הפקידות מסביב, וכל המניירות, וכל זה, כן. הפשטות, העבודה מול האנשי מקצוע מסביב. אין ספק, אנחנו גם אמרנו את זה בפרקים קודמים, היה לנו פרק בדיוק על לסובב סביבך את הבעלי מקצוע שהכי נוח לך לעבוד איתם. נכון. אתה אחד מאלה. יאללה, בוא נצלול. טוב, תקשיב, שחר, אנשים מבולבלים. במדינת ישראל יש מיליון מיסים, אבל אם אנחנו לוקחים את מיסי הנדל"ן ומצמצמים את זה רגע, אז יש השבחה, ויש שבח, ויש מס רכישה, ויש. בוא תעשה לנו סדר, ככה, למי שלא מבין במושגים, מה ההבדלים בין היטל השבחה, מס שבח, מס רכישה, אלה שלושת הדברים העיקריים. שוט. אוקיי, אז כמו שאמרת, צחי, יש לנו למעשה 3 מיסים עיקריים בעסקת נדל"ן, שמתחלקים ל2 מיסים שחלים על מוכר, ומס אחד שחל על קונה. אז המס שחל על הקונה הוא נורא פשוט, נקרא מס רכישה. אתה עובד קשה מאוד, חוסך כסף, קונה דירה, לוקח משכנתה, המדינה אומרת לך, בוא תסייע גם לנו, תשלם לנו עבור הרכישה שקנית. המס הכי לא צודק. בדיוק, זה סוג של, אני קורא לזה מס הוונטה. כשנגיע למס שבח, אז אני אסביר למה, אבל במס רכישה, לפחות לאלה שקונים את דירתם היחידה, המדינה אומרת, אוקיי, אני אבוא לקראתכם, ועד לסכום מסוים שסובב סביב 2 מיליון שקלים, אני לא אגבה ממכם מס, אבל אם אתם עבדתם נורא קשה, וחסכתם נורא הרבה, ואתם קונים מעל 2 מיליון שקלים, אז בואו תשתתפו גם איתי, עם המדינה. לגבי מס... רגע, ואם אתם קונים בכלל דירה שנייה... בדיוק, לגבי אלה שקונים דירה להשקעה... שעבדו מאוד קשה סביב אל הכסף. בדיוק, זה עוד איכשהו נגיד, עוד אפשר להבין, כאילו, למה... למה אפשר להבין איפה? אני אסביר, כי בסופו של דבר, יש דבר שנקרא צדק חלוקתי. שאנשים שמרוויחים באופן יחסי הרבה מאוד כסף, מצד אחד יכולים להרשות עצמם לקנות נכסים מאוד יקרים, ויותר מנכס אחד, ו2 נכסים ו3 נכסים. יש מקום למסות אותם באופן אחר ממי שקנה דירה יחידה. להקטין את ההבדלי מעמדות. כנ"ל לגבי מס שבח, שזה מס שחל על מוכר במחירה, כברירת מחדל. אולי לא ידעתם, אבל מס שבח זה מס ברירת מחדל. זאת אומרת, הוא קודם כל הוא חל. החריג הוא זה אם אתה פטור. בסדר? ובדרך כלל הפטור הקלאסי זה פטור של דירה יחידה, שאני מחזיק בה למעלה מ-18 חודש, ואין לי דירה נוספת, ולא ניכנס לשאלות של האם יש לי שליש דירה או חצי דירה, אבל בגדול, אם זו דירתי היחידה ואני מחזיק בה למעלה מ-18 חודשים, אני זכאי לפטור. המקום שבו אני לא זכאי לפטור, אם זה דירה נוספת שלי ואני מבקש למכור אותה, או אם זה בית ששווה למעלה מ5 מיליון שקלים, ואז אני ממוסה ליתרה, פה יש צדק חלוקתי, כי המדינה באה ואומרת... רגע, גם במס שבח יש מדרגות? גם במס שבח יש... אני מדבר על הפטור מדירה ראשונה. יש תקרה, והתקרה עומדת על 5 מיליון שקלים. זאת אומרת שאם אני מוכר דירה ראשונה אחרי 18 חודש, והיא עולה 3 מיליון אפילו, 4 מיליון, אני פטור ב100%. התשובה היא כן ולא. כן, אם מדובר בדירה שהיא דירה סטנדרטית, לצורך העניין, בוא נגיד דירה בבית משותף.
אם כמובן מכרת אותה ב7 מיליון שקלים, אם זה נגיד פנטהאוז, אז אתה תשלם על ההפרש שבין 5 מיליון ל7 מיליון, אתה תשלם על ההפרש מס שבח, תלוי מתי רכשת. אבל אם מכרת בית פרטי, והשווי של הבית הוא 5 מיליון שקלים לצורך העניין, אבל השווי הבנוי של הבית הוא רק 3 מיליון שקלים, אז 2 מיליון שקלים משקפים כנראה זכויות בנייה, שביקשת לתמחר אותה במסגרת המחירה. וזה לא פטור ממס. זכויות בנייה שלא מומשו הכוונה. בין אם מומשו, ואם הם מומשו, אז אין זכויות. אז זהו. אבל אם הם לא מומשו, ואני מגלם אותם בתוך העסקה, אז אני משלם עליהם מס. שים לב, אנחנו לא מדברים עכשיו על היטל השבחה. מדברים על מס שבח. המס השלישי שחל על מוכר זה היטל השבחה, שזה מס שאתה משלם אותו על זכויות בנייה לרשות המקומית. זאת אומרת, אם הנכס שלך הושבח על ידי הרשות, זאת אומרת, הרשות העניקה לקרקע שלך זכויות בנייה מעבר למה שקיים, היא אומרת לך, על הזכויות האלה תשלם לי מס כשאתה מוכר או כשאתה בונה. אז יש סיטואציה שבה אני מוכר בית פרטי עם זכויות בנייה, ואני אשלם היטל השבחה לרשות המקומית, לאותה עירייה שבה הנכס נמצא, ובנוסף אני גם משלם מס שבח על זכויות הבנייה האלה, ויהיה פטור רק על מה שבנוי בפועל. זאת אומרת ששני המיסים הראשונים, מס רכישה ומס שבח, זה המדינה. נכון, זה שייך למשרד האוצר. אוקיי, והיטל השבחה שייך לרשות המקומית. אני רוצה רגע להבין משהו, כי אם אני לא מבין לעומק, זה אומר שבוודאות גם מי שישמע אותנו. כשאתה נגעת במס שבח, אתה אמרת שמס שבח יש לו את הפטור עד 5 מיליון. אבל במידה ויש זכויות בנייה, אז תסביר את זה שוב. סליחה שאני קוטע אותך, יש לנו דוגמה חיה. נכון, כי זה משהו זה שאני מעולה, גם השאלה שלך לא מצוינת. מבין. אז יש שאלה שלך מצוינת. יש לנו דוגמה חיה, שחר יפרט עוד רגע, על בית צמוד קרקע בפתח תקווה, שיש עליו שטח, יש עליו בית על שטח של כמעט 300 מטר, הבית הבנוי הוא 60 מטר בלבד, ויש זכויות של 100% מהמגרש. עכשיו, כשאנחנו הולכים למכור אותו, מס השבח, כפי שאמרנו, הוא שייך למוכר ולא לקונה, ופה נכנס שחר, תסביר לנו בדיוק הנושא של המיסוי. אני אסביר, אני חושב שהדוגמה הזאת, הדוגמה הזו שצחי נתן, היא דוגמה שהיא יותר קשה להבין אותה. אני אתן דוגמה שיותר קל להבין אותה. לדוגמה, בית בנוי על מגרש של 400 מטר לצורך העניין, שנמכר או מחיר המחירה שלו, הוא 6.5 מיליון שקלים. בסדר? נגיד שהבית בנוי 100 מטר, הוא נמכר ב6.5 מיליון שקלים. ואנחנו יודעים שלבית הזה יש זכויות בנייה נוספות, אפשר להרחיב את הזכויות לצורך העניין, נגיד עד 350 מטר. עוד 250 מטר אקסטרה. אז כשמגיעה עסקה כזאת, קודם כל, התפקיד שלנו כעורכי דין זה לבדוק, האם בכלל יש זכויות בנייה? יכול להיות שהזכויות על הבית הזה, זה באמת רק 100 מטר ואין יותר, גם אם הייתי רוצה. אתה מדבר אם אתה מייצג מוכר. ודאי. אז אנחנו בודקים. אם התשובה היא שיש היטל השבחה, אז הנגזרת של זה שצריך לבוא למוכר ולהגיד לו, אדוני, תקשיב, כשאתה מוכר את הבית הזה ב6.5 מיליון שקלים, אתה יכול לקבל פטור על הבנוי, שתקרת הפטור היא 5 מיליון שקלים, בהנחה שהבנוי שווים 5 מיליון שקלים. אבל אם השווי הבנוי של הבית, של אותם 100 מטרים בנויים, הוא 3.5 מיליון שקלים, וכל היתרה זה השבחה העתידית. וכל היתרה, אז היתרה שמשלימה ל6.5 מיליון שקלים, דהיינו 3 מיליון שקלים, זה מחיר שלא פטור ממס. והמס הוא מס על זכויות בנייה. כי אחרת אין דרך להסביר למה הבית הזה נמכר ב6.5 מיליון שקל. אם אני אצליח להוכיח לרשות המיסים שהשווי הבנוי של אותם 100 מטרים נושק ל5 מיליון שקלים או עובר את ה5 מיליון שקלים, נגיד בגלל מיקום של הבית, רמת הגימור של הבית וכן הלאה, אני אציג שמאות שמראה שהבית הזה בנוי כמו שהוא עכשיו שווה 5 מיליון שקלים, אז אני אקבל פטור
על 5 מיליון שקלים, אבל אני אשלם מס על 1.5 מיליון הנוספים. הדרך היחידה לקבל פטור מלא על בית פרטי, זה, נחזור לדוגמה של צחי, שהבית לצורך העניין במחיר המחירה שלו הוא 3.5 מיליון שקלים, והשווי המלא שלו, הבנוי עם הקרקע, מגיע ל3.5 מיליון שקלים. זאת אומרת שהמוכר לא גילם במחיר המחירה את זכויות הבנייה, בין אם יש ובין אם אין. זאת אומרת, אם יבוא שמאי ויגיד, אדוני, הבית הזה ללא זכויות בנייה שווה 3.5 מיליון שקלים, אז הוא בפטור מלא. אפרופו מס שבח, למרות שאני חייב להגיד משהו, סליחה, שלדעתי, תקנו אותי אם אני טועה, בדרך כלל שאתה קונה בית קרקע, גם אם הוא קטן על מגרש, רוב הכסף שאתה משלם זה לאו דווקא על הזכויות, אלא יותר על הקרקע. אז איך בא מס שבח ואומרת, איך היא יכולה להוכיח, איך בעצם מס שבח יכולים להוכיח שבעצם המס אמור להיות מוטל על הזכויות, כי בסוף מה שאני משלם עליו, זה בעיקר על הקרקע עצמה. אם אני עכשיו קונה קרקע בנווה עוז או בכפר גנים ג'. אני אסביר, זה לא משנה איך, אני אסביר. אבל הקרקע זה לא משנה, מה זה זה לא משנה איך אתה קורא למוצר. קרקע וזכויות בנייה, שתיהן חייבות במס מלא, לפי זכות אחרת במקרקעין. מה הכוונה? שמעתם על המס שנקרא מס שבח ליניארי? על החישוב הליניארי של מס שבח? כן. אז בואו ניקח דוגמה של בית שנקנה בשנת 65, והוא בית של 50 מטר על קרקע של 300 מטר. אין מחלוקת שיש זכויות בנייה לקרקע. על הקרקע יש זכויות בנייה. זה שאתה אומר, יש זכויות בנייה לתוספת לבית, זה בסדר, אבל הזכויות בנייה הן מתייחסות לקרקע. והבית נמכר ב5 מיליון שקל, לצורך העניין. אז התפקיד שלנו כעורכי דין זה ליצור קשר עם שמאי, שיגיד לי, אדוני, השווי הבנוי של אותם 50-60 מטרים על הקרקע הספציפית הזאת הוא X, לצורך העניין 2.5 מיליון שקלים. אני יודע לומר, אם זה 2.5 מיליון שקלים ואתה מבקש למכור ב5 מיליון שקלים, אז ה2.5 מיליון שקלים הנותרים הם זכות אחרת במקרקעין, הם אפילו לא חל עליהם חישוב ליניארי. זאת אומרת, המס שאתה משלם על הזכויות האלה בסיטואציה שבה הבית הזה נרכש לפני שנת 2014, הוא מס מלא, הוא מס שיכול להגיע במקסימום שלו לכדי 38%. בוא נאמר למי שלא מבין, שבינואר 2014 עשו תיקון לחוק, וכאילו... 76 לחוק. עשו תיקון לחוק, וכאילו התחילו לספור את כל הנושא של מס שבח. דרך אגב, אנחנו מדברים כרגע על בתים פרטיים, אבל גם בדירות. זאת אומרת שרכשתי דירה בשנת 2000, לצורך העניין, אז החישוב של מס שבח מתחיל להיספר החל מינואר 2014, לא משנת 2000. אמר את זה בצורה יותר פשוטה. אני מבין שהנושא של מיסוי הוא, למי שלא בתחום, נורא קשה להבין, ולמי שכן בתחום, נורא קשה לפשט את הסיטואציה. אני חייב לעצור אותך, אני חייב להגיד לך משהו. אני חושב שאם בן אדם עכשיו שומע, הוא אומר, אוקיי, אני מבין כל מה מ-2014, אחרי 2014, זה לא מה באמת מעניין אותי. אני בא לקנות, אני בא למכור. אני רוצה אנשי מקצוע טובים סביבי. בוא ננסה לקבוע ביחד 2-3 כללים שאתה בא ואומר לקונה או למוכר, באיזה מקרים נכון לבדוק את הנושא של היטל השבחה או מס שבח למוכר. מס רכישה זה די ברור לקונה, הוא אמור לדעת את זה. אבל כאילו באיזה מקרים שווה להביא שמאי, כי בדירה רגילה לדוגמה, יש לי צורך בתור מוכר להביא שמאי לפני, כאילו, בתור מוכר, לא בתור קונה. התשובה היא רק אם מדובר בדירה שיש בה זכויות בנייה נוספות, דוגמה. כמו שהיה לי ברב גולד. בדירה שהיא מיועדת לפינוי-בינוי. כן, היה לי נכס. בדירה שהיא מיועדת לפינוי-בינוי, ניקח דוגמה של דירה של 40-50 מטר, בבניין רכבת, שאושרה תוכנית לפינוי-בינוי על המתחם, הדירה חייבת בהיטל השבחה. אם
עוד לא ניתן היתר בנייה, גם אם נחתם חוזה עם היזם, ועוד לא ניתן היתר בנייה לפרויקט, והבעלים מבקש למכור לפני ההיתר, תחול עליו חובת תשלום של היטל השבחה. כלפי רשות המיסים, כלפי מס שבח במחירה, הוא יכול לנסות לדווח פטור, כי בכל זאת דירה בבית משותף, כן? אבל אם ירצו לדקדק איתו, יגידו לו, אדוני, הדירה הזאת היא של 40 מטר, איך פתאום אתה מוכר אותה ב-1.9 מיליון שקל? הוא כבר גילם את הרווח. בדיוק, הוא גילם חלק מדירת התמורה שלו. ויגידו לו, על הדירה באמת שווה אולי 1,250,000, או 1,300,000. יש סיכוי שהוא יכול לדעת את זה לפני זה? בוודאי, הרי מוכר יודע אם הנכס שלו נמצא בהליך של פינוי-בינוי, ודאי ובוודאי אם הוא חתם עם יזם. לא, הוא יכול לדעת את גובה המס במידה ויהיה לו? לא, הוא לא יכול לדעת. זאת אומרת, יש פה איזשהו נעלם. הוא לא יוכל לדעת. לא רק זה, יש פה דילמה, כי בעצם אם אני מוכר, ואני רוצה למקסם את המחירה, ואני יודע שהנכס הולך לפינוי-בינוי, מצד אחד שווה לי לחכות שיואשר התוכנית כדי שאני אמכור ביותר. מצד שני, אם תאושר התוכנית, סליחה על העברית הלקויה, אז בעצם אני אומנם אמכור ביותר, אבל אני גם אשלם היטל השבחה יותר גדול. אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. בדיוק. זה לא עובד בצורה הזאת. אז אולי שווה למכור קצת לפני נכון, אבל זה... אתה לא יודע איך רשות המיסים תסתכל על זה, זה הנעלם. אוקיי, תראו, אני רוצה להגיד לכם משהו. רשות המיסים היא רוצה לדקדק איתך, תגיד לך, גם אם מדובר בזכויות צפויות, זאת אומרת, אנחנו יודעים שאוטוטו תאושר תוכנית, וגילמת את האוטוטו הזה במחיר, אז אני אבוא ואני עלולה למסות אותך. זאת אומרת, זה אתה והמזל שלך. אני לא מדבר על היטל השבחה, כי כל עוד לא אושרה תוכנית, אין לך היטל. כל עוד לא אושרה תוכנית, נגיד שאתה ממש פסיעה מאישור תוכנית, ואתה בוחר למכור, אתה עדיין תגלם חלק מהתוכנית העתידית בתוך מחיר הדירה, אבל לא תשלם על זה היטל השבחה. כי התוכנית עדיין לא אושרה. זה כלפי הרשות המקומית, אבל כלפי מס שבח, תגידו לך, רגע, אדוני, זה גם זכויות צפויות. זאת אומרת, אם אנחנו יודעים שבעוד חודש, חודשיים, חצי שנה תאושר תוכנית, ואתה כבר גילמת חלק מהזכויות האלה, אז אנחנו נמסה אותך. ברור, גם מי שעכשיו פרסם את הדירה, שם כותב, עוד שנייה התחדשות עירונית. אבל בפועל... הוא יגיד לרשות המיסים, זה לא גילמתי. אבל נאמר שבפועל, זה לא באמת קורה. בסדר? ולכן, כל מקרה לגופו. זה מה שהופך את הנושא של מיסוי לסופר מעניין. כי אתה לא יודע איזה עסקה תיכנס אליך למשרד. ולכאורה זה יכול להיות עסקה הכי פשוטה בעולם, דירת רכבת, 40 מטר, וואלה, הוא גר בדירה 50 שנה, בטוח הוא זכאי לפטור, ופתאום אתה מגלה שבבדיקה שאתה מבצע בתיק הבניין, או תוכניות שחלות על המקרקעין, אושרה תוכנית של הוותמ"ל. רוצים דוגמה? כל האזור של קריית ארגוב, בפתח תקווה. עכשיו אושרה תוכנית של הוותמ"ל, כל הדירות האלה, זה דירות שכבר נמצאות תחת תוכנית מאושרת. לא יודע אם ידעתם או לא ידעתם. ולכן, העסקאות האלה, שנראות על פניו פשוטות, אתה יכול למצוא את עצמך כעורך דין, מתקשר ללקוח, ואומר לו, אדוני, אני מתנצל, אבל יש פה היטל השבחה. והתשובה שלו תהיה, מה זאת אומרת היטל השבחה? בדקת את זה לפני זה. אז הנושא של מיסוי הוא סופר מעניין, אבל טומן בחובו אחריות סופר סופר משמעותית. אתה יודע איפה אני רואה הרבה לקוחות שלי נופלים? זה בדירות ירושה. אני מקבל דירת ירושה, ויש גבול לכמה היורשים מוכנים לתת לי אינפורמציה, או מרגישים פתיחות כזאת או אחרת, ואז אתה מתחיל לעבוד על הדירה, אתה מקבל נכס שנראה על פניו מאוד מאוד אטרקטיבי, ויש גמירות דעת בין כל היורשים, והכל אחלה וסבבה וזה. ומגיע המאני טיים, והיורשים לא גילו לך שיש עוד איזשהו נכס של המוריש. והם חושבים באופן טריוויאלי שכשירשתי אז אני פטור. ואז אתה לא פטור. ופתאום העסקה מסתבכת, או שלחילופין הם מבינים שיש מס מאוד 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 גבוה, אז המחיר קופץ. אני חושב שאחד הדברים החשובים, זה לעשות את הבדיקות המקדימות האלה, וזה עולם ומלואו, הנושא של המיסוי זה עולם ומלואו. אני תמיד
כל נושא הירושה בכללי הוא עולם בפני עצמו. לגמרי. כי אם עכשיו אתה מקבל דירה כחלק מיורשים, תקן אותי אם אני טועה, המס שמוטל עליך הוא לאו דווקא המס שמוטל על כל שאר האנשים. זה תלוי מאוד במצב של אותו בן אדם. לדוגמה, אם אני עכשיו מחזיק שתי נכסים, אני שואל, אני לא יודע, ואני עכשיו מקבל ירושה של עוד נכס, האם המס שאני אמור לשלם, או לא אמור, אני אמור לשלם מס בהורשה, למרות שאני מחזיק שתי נכסים, או לחילופין, אח שלי לא מחזיק בכלל. ואולי אחיך בכלל נמצא בחו"ל. אז זהו, אז אני... שאלה טובה. התשובה מתחלקת לכמה חלקים. אין היום משפחה שבדור מסוים לא עוברת ירושה. נכון, נכון. צריך לדעת להתמודד עם זה. בוא נדבר קודם כל, את איזה דירה אני מבקש למכור. נגיד שיש לי דירה בבעלות, וירשתי מהוריי, אני בן יחיד, וירשתי מהוריי את דירת המגורים שלהם. איזה דירה אני מבקש למכור? אם אני מבקש למכור את הדירה שאני גר בה... רגע, נעשה סדר. כשאני מקבל את הדירה, אני לא משלם מס בירושה. לא, העברה מכוח ירושה היא לא אירוע מס. אוקיי. בסדר? פשוט מקבלים את צו הירושה או צו קיום צוואה, ופשוט רושמים את זה בטאבו. אוקיי. אבל עכשיו הגיע המועד שבו אני מחליט למכור. אז השאלה, את איזה דירה אני מוכר? אם אני מוכר את הדירה שהיא בבעלותי, לא זו שקיבלתי בירושה, ויש לי דירה שקיבלתי בשלמות מהוריי, אז אני לא פטור ממס. אם אני מוכר את הדירה שאני גר, לפני שאני מוכר את הדירה שקיבלתי מהוריי, למרות שזו הייתה דירתם היחידה, לא היה להם שתי דירות. כי הפטור של ירושה חל על דירת הירושה, ואתה נכנס בנעלי המוריש. זאת אומרת, האם זו הייתה דירתו של המוריש היחידה במועד פטירתו? האם אתה צאצא ישיר של המוריש, בן, נכד וכן הלאה? והאם המוריש היה פטור בעצמו אילו היה בחיים במחירת הדירה? ואם הוא היה פטור, אבל אני לא הייתי פטור, אני מחזיק כמה דירות. סביר עוד פעם. כשאני בא למכור את דירת הירושה, את הדירה שקיבלתי בירושה, אם אני עומד במלוא התנאים שקבועים בחוק, שכרגע מניתי אותם, זה צאצא, דירתו היחידה של המוריש, ואם המוריש היה בחיים היה זכאי לפטור, אתה זכאי לפטור ולא משנה כמה דירות יש לך בנוסף. אוקיי. אבל זה לא עובד בכיוון ההפוך. אם אתה מבקש למכור את אחת הדירות שבבעלותך ויש לך דירת ירושה, אם יש לך יותר מדירה אחת, בלי קשר לדירת הירושה, בכל מקרה אתה לא פטור. זה כבר ברור לנו, נכון? אבל נגיד שיש לי רק דירה אחת, ויש לי דירה שקיבלתי בירושה. מתי אני כן פטור, כשקיבלתי דירה בירושה, ויש לי דירה בבעלות? אם החלק שלי באותה דירה לא עולה על חצי. אם קיבלתי בשלמות, זאת אומרת, סתם דוגמה, אני בן יחיד, אני לא פטור, אבל אם זה אני ואחי, או אני ואחותי, וקיבלנו חצי בחצי, אז אני פטור. ולכן הניואנסים פה הם סופר סופר קריטיים. עכשיו, לשאלה של צחי, מה קורה אם אחי הוא תושב חוץ? הוא בכל מקרה לא פטור. במחירה של דירת הירושה. למרות שהוא עומד בכל התנאים. הוא צאצא, זו דירתו היחידה של המוריש, וכן הלאה וכן, הוא לא יהיה פטור. כדי שהוא יהיה פטור, הוא צריך להמציא אישור ממדינת התושבות, שאין לו דירה בבעלות. וזה לא פשוט. בקיצור, כל נושא המיסוי, אם אנחנו צריכים להגיד איזה משפט באמצע, צריך לבדוק את זה מבעוד מועד, ולא ברגע האמת. זה ברור, ועכשיו אני לוקח אותך מהצד לא של המוכר, אלא מהצד של הקונה. אני רוצה לקנות דירה שנייה. אני אומר, פאקית, לא בא לי עכשיו שלם 8% או 10% לפי מדרגות מס וכו' וכו'. ויש לי 3 ילדים. אני רוצה לי על דוד, על משה ועל הרצל, שליש. אז אני שומע אנשים שמדברים איתי שרבע לא נקרא דירה ושליש לא נקרא דירה, וכל אחד זורק כל מיני סיסמות בו. תעשה לנו סדר. בוא נעשה סדר בהיבט של... נגיד שאני רוצה לקנות דירה נוספת ויש לי 3 ילדים שהם כולם גירים. היינו מעל גיל 18. אני לא רוצה לקפח אף אחד מהם. אז אני ארשום את הדירה הנוספת על כל אחד מהם שליש. מה חסכתי? חסכתי מס רכישה. בסדר, זה תכנון מס לגיטימי. אבל כדי שהוא יהיה ממש לגיטימי, הדירה שאותה רכשתי לא יכולה להיות
בניהול שלי. אם אני הולך להשכיר אותה, הילדים שלי צריכים לקבל את השכירות. לחשבון הבנק שלהם. הניהול של הדירה, החתימה על חוזה השכירות, הכל צריך להיות בבעלות הילדים. אסור לי להיות מעורב בשום דרך ואופן, כי אחרת היא עלולה להיחשב כעסקה פיקטיבית. אבל צלחנו את זה, ורשמנו שליש על כל אחד מהילדים. אם אותו ילד יבוא לקנות עכשיו דירה בבעלות שלו, השליש הזה לא ייחשב לו כדירה נוספת. בסדר? זאת אומרת, הוא יוכל ליהנות מהפטור של דירה יחידה. נכון, הוא יוכל ליהנות מהפטור של דירה יחידה. אוקיי. אם לאותו בן שנרשם עליו השליש, יש לו כבר דירה בבעלות, אז הוא ישלם שליש מס רכישה, על אותו שליש הוא ישלם מס רכישה של דירה נוספת. הבעיה מתחילה כשבאים למכור את השליש הזה. לכאורה, שליש, זה לא מהווה דירה בשלמות, אבל אם יש לי דירה בבעלות, כשאני בא למכור את השליש, אז על השליש הזה אני אשלם מס שבח. זה דירה נוספת. יש לי דירה נוספת בצד. הפוך לא. אם אני בא למכור את הדירה שבבעלותי ויש לי שליש שקיבלתי עכשיו מאבא שלי במתנה, אז אני אהיה פטור ממס שבח במחירה של הדירה בשלמות. זאת אומרת, קשה לי, זה מורכב. זאת אומרת, צריך להיכנס פה לניואנסים שגם עורך דין מיומן וותיק צריך לדעת לשאול את השאלות האלה. הן לא תמיד עולות מיוזמתו של הלקוח. והדבר האחרון שעורך הדין רוצה, זה להתקל במצב שבו הוא מקבל מכתב מרשות המס, שאומר לו, אדוני, איך הגשת פה פטור? יש עוד סיטואציה שאני נתקל בה. בקיצור, בגדול, יש קומבינות. אני לא אוהב לקרוא לזה קומבינות. זה תכנוני מס לגיטימיים. תכנוני מס, קומבינות מס חוקים. העניין הוא שצריך לדעת, אתה לא אומר את זה ככה כי אתה עורך דין. צריך לדעת לעשות את זה בצורה לא שקופה מדי, גם אם המטרה הראשונית והישירה היא לחסוך מס. אני תמיד אומר שלקוח ועורך דין זה כמו חולה ורופא. אם אתה לא תסמוך על עורך הדין שלך, ולא תגלה לו את כל מה שעורך הדין רוצה לדעת, בין אם הוא שאל אותך ובין אם הוא לא שאל אותך, אז אתה חושף את עצמך לסיטואציות שלא בטוח שאתה רוצה להיכנס אליהן. עורך הדין הוא לא נביא. הוא יכול לשאול את השאלות הנכונות, אבל אם הוא לא יקבל את התשובות הנכונות, הלקוח בסופו של דבר עלול, זה דיני ממונות, זה יכול לעלות הרבה מאוד כסף. אתה יודע, כל הזמן דיברנו על זה שיש מקצועות שהן משרת אמון וזה, אז גם פה במקצוע הזה עורך דין. השאלה, אם אין לך איזשהו קשר אישי, כמה אתה באמת בא לך, אתה רוצה לפתוח את כל הדברים, יש לך איזה חצי דירה באשקלון, יש לך עוד איזה רבע דירה שירשת, אשתך ירשה, אתה כאילו... מה זה לא רוצה? לא, אז בשביל מה אתה בא לעורך דין? אז זהו, יש הרבה אנשים שעושים את הטעות הזאת, זה טעות. זה טעות איומה שבסוף עולה כסף, כי בסופו של דבר, אני בטוח ששחן נתקל בהרבה מקרים כאלה, שלא פתחו את הקלפים עד הסוף, וכשהגיע המאני טיים, פתאום רשות המיסים אמרה לך, אדוני, יש לך שם איזה משהו למה, אתה יכול לא לפתוח את הקלפים וזה לא יתגלה? לא הבנתי. קודם כל זה תמיד יתגלה בסופו של דבר. בדיוק, אז מה פה הדילמה? אני יכול להגיד שיש לי דירה יחידה לך כעורך דין, שזו דירה יחידה שלי שאני קונה, ויש לי עוד דירה, וזה לא יתגלה לרשות המיסים? לא, בוודאי שזה יתגלה, אבל המטרה אז מה יש לי להסתיר? המטרה של עורך הדין זה א', לדווח אמת, גם ללקוח וגם לגוף הרלוונטי, וב', לתת ללקוח את האינדיקציה, אדוני, תקשיב, אם זה המצב שאתה מספר לי, אז זה מה שאתה צריך לשלם, או לחילופין, אתה פטור ממס. היום לקוחות הם הרבה יותר מודעים. בסדר? זה לא מה שהיה לפני 10 ו-15 שנה. לקוחות מודעים היום, הרבה מאוד מהם חושבים שהם סמי עורכי דין, הם מתייעצים עם הצ'אט, ומקבלים נתונים כאלה ואחרים, ושואלים שאלות שחלקם אינטליגנטיות וחלקם פחות. זה אמר לי, המשפחה אמרה לי, זה דודה שלי אמרה לי במעלית. כל מיני יועצים, היום יש את היועץ הכי טוב שזה צ'אט GPT או ג'מני, שזה בסך כללי יועץ סביר, אבל הוא לא ייתן לך אחריות. בסופו של דבר, מי שנותן את האחריות זה עורך הדין, ואני אומר ללקוחות שלי בכל סיטואציה אפשרית שאני מייצג, כאילו. אני אחראי, אם אני טועה, אני משלם, כאילו...
אין פה יותר מדי משחק. אבל אם אני אגלה שאני טעיתי בגלל שאתה הטעית אותי, אז... אתה תשלם, לא אני אשלם. בדיוק, אז אנחנו בבעיה, ולכן, גם אם אתה חושב שלא שאלתי אותך את כל השאלות, ויש לך מה להציף, אז תציף. אולי זה משנה את התמונה. לטוב ולרע, אגב. אפרופו, סליחה שאני נזכרתי עכשיו בעוד מקרה בנושא של המיסוי, אם אני מחזיר אותך רגע לנושא של המיסוי. באה לה איזושהי לקוחה שרוצה לקנות דירה. יש לה דירה, היא מחזיקה דירה, והיא רוצה לרכוש עוד דירה. והיא אומרת לי, תשמע, אני אעביר את הדירה שקניתי להשקעה למתנה, העברה במתנה. אפשר להגיד, אנחנו באמצע הזקות. כן, הזקות. אבל אנחנו מתחת לאדמה, אז אנחנו הולכים להמשיך. בדיוק. אנחנו פה בבונקר. זה שגרה חולנית. והיא אומרת לי, אני מעבירה את הדירה במתנה לילדה, שהיא אחרי גיל 18, ואני רוצה לקנות עוד דירה. קיצור, אנשים מחפשים את זה, או לחילופין, יש עסקה שבה אני מממן בה 50%, ואז האנשים נכנסים במחירה, הם לא יודעים שהם צריכים לחכות 4 שנים, לתקופת צינון, כדי למכור את הבית. בקיצור, שחר זה עולם מטורף. נושא של עסקאות המתנה, ניגע בזה ככה בקצרה. כן. זה עולם שבו, אני אומר תמיד, כאילו, אתה מגדל ילדים עד גיל 18, בגיל 18 הם הופכים להיות ילדים לצורכי מס. זאת אומרת, אם אתה בעל ממון, אתה אומר, אני לא רוצה, אין לי עניין לשלם 8%, אני ארשום את הדירה הזאת על שם הבת שלי, ואת הדירה הזאת על שם הבן שלי, וכן הלאה, וזה הכל בסדר. בידיעה שהדירות נשארות במשפחה, כן? אבל מה לעשות? ילדים גודלים. ילדים מתחתנים, ילדים מביאים בני זוג, וכן הלאה. ילדים מתגרשים. ואם אתה לא מגן על הזכויות שלך, בצורה כזו או אחרת, ואני נתקלתי בזה לפחות פעמיים, ב-25 שנותיי כעורך דין, הטענה של אותו בן בת זוג, מה? לא הבנתי. נתת לנו את זה במתנה. למה אתה טוען עכשיו שזה הלוואה? ואופס, חצי דירה נעלמה. ולכן הרישום על שם הילדים הוא נחמד, אבל צריך להגן אותו וצריך להבטיח אותו בצורה כזו או אחרת. בין אם באמצעות הסכם ממון טרום נישואין, בין אם באמצעות הערת אזהרה על הימנעות מעשיית עסקה שלא ניתן למכור את הדירה בלי הסכמה של ההורים, ולהתנות את זה גם בהסכם המתנה, באופן כזה שניתן יהיה להגן על הזכויות. מעבר לעובדה שאם אתה לא מבצע את זה, ואתה גם לא נמצא באיזשהו פיקוח על העניין הזה, ועכשיו רפת עם הבן שלך או עם הבת שלך, אם מחר בוקר לך למכור את הדירה. אין לך שום דבר לעשות נגד זה. אני לפני שהתחתנתי, קניתי נכס באריאל. חצי שנה לפני שהתחתנתי, וכבר הייתי עם אשתי, ויצאנו, וידענו שהולכים לקנות נכס. ואני לא זוכר מי זה היה עורך דין, אבל הוא המליץ לי לעשות הסכם ממון, לקנות את הנכס רק על שמי, ואז שאני אכנס לנישואין, אז בעצם ברגע שנקנה דירה שנייה, אז המס הרכישה יהיה מוטל רק עליי ולא על אשתי. זאת אומרת... לא, מס הרכישה הגבוה. למה? אם אני עכשיו קניתי לפני הנישואין, ואני בעצם יש לי נכס ברשותי... אז על החצי דירה שאתה קונה, אתה תשלם מס רכישה של 8%. בדיוק, אז אני אחסוך טיפה. אבל אנחנו אחרי דין ודברים בינינו, אמרנו, אנחנו לא רוצים מלכתחילה להיכנס למצב שכאילו, כי היא לקחה חלק בעלות הנכס שקנינו, להיכנס למצב שנצטרך בעצם שנכס יהיה רשום רק על שמי, ובדיוק מה שאתה אומר, במקרה של, יש דברים שהם מעבר לכסף, שלפעמים עדיף, אני ככה טוען, בכללי אני אומר, רואת חשבון שלי, אני בכוונה הולך לקחת את זה רגע, כי אנחנו מדברים פה בעיקר על המיסים וכולי, אבל הפודקאסט עצמו, המהות שלו זה עולם ההשקעות. ומיסים למשקיע, בוא נגיד, זה כמו עצם בגרון ברוב המקרים. ויאמר לזכות הרואת חשבון שלי, שלאורך כל השנים הייתה אומרת לי, אביה, תקשיב, אם אתה משלם הרבה מיסים, זה אומר שאתה במצב טוב. אז מצד אחד, אני תמיד טוען, כשבן אדם מתחיל בעולם הנדל"ן, בעולם ההשקעות, יש לו את הקטע שהוא רוצה כמה שפחות לשלם מס, וזה הגיוני. זאת אומרת שלקנות נכס, שפה את זה, 18 חודש למכור, פטור ממס, זה אני קורא לו הגדלת הון. אתה רוצה להגיע למצב שמ-100,000 שקל יש לך תוך 10 שנים, לדוגמה, 1,000,000 או 1,500,000.
אבל מגיע השלב, אני מדבר על משקיעים עכשיו רגע, מגיע השלב שאתה בא ואומר, רגע, אני צריך לשלם מס, האם כדאי לי להמשיך באותו גלגל של לקנות אחרי שנה וחצי למכור, או להתחיל לאגור נכסים? אני באופן אישי יכול לומר לך, שבשלב מסוים עצרתי את הנושא של פליפים, כמו שנקרא, והתחלתי לאגור נכסים. ולימים אני יכול להגיד, שעם כל המס ששילמתי, ושילמתי הרבה מס, זה היה לי הרבה יותר כלכלי. נכון שהיום התקופות בנדל"ן קצת שונות, וזה לא אותו קצב עליית מחירים וכו'. כל עניין של מה אני מבקש להשיג. זאת אומרת, מה המטרה שלי? מה האנד גיים? אם האנד גיים שלי הוא לייצר, להגיע לבית פרטי עם מינימום משכנתה, אז אני אעשה כמה שיותר פליפים, לפני שרשות המס תעלה עליי, כי גם זה קורה. ככל שתעשה יותר פליפים, רשות המס בסופו של דבר תבוא אליך ותגיד לך, אדוני, אתה סוחר בנדל"ן. תשלם לי מע"מ בבקשה על כל העסקאות האלה שביצעת. כי מס שבח שילמת כבר, בסדר? או לא שילמת. רגע, שנייה, שתך שאני קוטע אותך, אביעד. אני רק אשלים את המשפט. סליחה, תשלים. ולכן, אם האנד גיים שלך הוא לייצר הון בשביל לקנות בית פרטי עם משכנתה נמוכה יותר, אז אני יכול להבין את הגישה הזאת. אם אתה כבר נמצא במצב שבו יש לך, הגעת למנוחה ולנחלה בהיבט של בית המגורים שלך, ואתה אומר, אני מרוויח מספיק כסף בשביל לייצר ולאגור נכסים, אז התשובה היא בוודאי שכן, כי נכסי נדל"ן לא מוכרים, אם לא צריך. לאורך זמן, ואפשר להסתכל על זה עשרות שנים אחורה, וזה עניין מדיד. הנכסים האלה שווים יותר כסף. שווים יותר כסף, יכול להיות שזה במתחמים של פינוי-בינוי עתידיים וכן הלאה. יש לי הרבה לקוחות כאלה שאני זוכר, אני הצגתי אותם ברכישה, שקנו נכסים בגרוש וחצי. והיום הוא מתקשר אליי, אומר לי, תקשיב, אנחנו לפני הריסה, כאילו, והוא רוצה לתת לי ערבות בנקאית, תבדוק לי רק שהערבות בנקאית באמת משקפת את ה... אמרתי לו, כל הכבוד, ידידי, כאילו... זה לא רק עניין של גרוש וחצי, אנחנו עכשיו בתקופה בנדל"ן שהיא קצת שונה ממה שחווינו לפני. נכון. אז היינו קונים, היינו יודעים, כמו שאמרנו בפרקים קודמים, קונים את הנכס, שגר ושכח, הנכס יעלה, לא משנה מה יקרה. עכשיו אתה צריך לקנות מתחת למחיר השוק כמשקיע, כדי לדעת שאתה איפשהו בביטחון מלא שיהיה לך רווח. אבל, עם זאת, אם אני עכשיו משקיע, סתם דוגמה, בן אדם שעכשיו עובד, שכיר, מרוויח סכומים מאוד גדולים, ויש לי כבר נכס ברשותי, ואני קונה עכשיו נכס, לא בשביל עוד כמה שנים לעשות את הרווח של 100,000, אלא לשמור לילדים שלי, לאגור את הנכסים, כמו שאומרים, ה8% האלה, כמה שזה הרבה כסף, וזה הרבה כסף. זה בטל ב-60. בדיוק, זה בדיוק העניין, זה בטל ב-60, כי אחרי שנה וחצי, שנתיים של עליית ערך הנדל"ן, והצועות שאתה מקבל מסחירות, נכון, יש ריבוי. כן, אבל זה נגזרת של מחיר הדירה. רגע, 8% יכולים להיות פה לא מעט כסף. בסדר, אבל שוב, זה ריצה למרחקים ארוכים. סבבה, אבל עכשיו אתה מחזיק, יבוא ויגיד, רגע, זה גם כן משהו שאחר ייתן לנו תשובה. אני מחזיק עכשיו 3, 4, 5 נכסים, אוקיי? באיזה מסלול כדאי לי ללכת למיסוי? יש את המיסוי של הפטור של 10%. זה אבל מס על שכירות בכלל. כן. נכון, אנחנו מדברים על בן אדם שמחזיק 4, 5, 6 דירות. לא, דיברנו על המס על הקנייה ומחיר. המס, אביעד, רק לנקודה שלך, המס רכישה זה פונקציה של, כמובן, באיזה מחיר אני קונה את הנכס. ואני מניח שהגירת נכסים, זה לא אני עכשיו קונה כל נכס ב3 מיליון שקלים, אני מחפש נכסים במתחמים מסוימים, במחירים אטרקטיביים וכן הלאה, בשביל שבסופו של דבר אני אקבל איזושהי תשואה על ההון לאורך שנים. וגם יש את העניין של המימון שלא נגענו בו, איך אני מממן את כל העסקאות האלה לאורך הזמן. לגבי השאלה של צחי, לגבי הנושא של הסחירות... חייב לומר משהו שנייה לגבי זה. לאורך שנים, כל השנים שלי בנדל"ן, כל הזמן שהייתי נתקל באנשים שמשקיעים בנדל"ן, החשש הכי גדול זה היה 8% מס רכישה הזה. האם זה כדאי לי? אנחנו דיברנו בפרקים קודמים על האלטרנטיבות של שוק ההון וכו'. אבל למען ההגינות ולמרות שאני בא מעולם שוק ההון, כל פעם ששמעתי סליחה על הביטוי שטות הזאתי, והלכתי וקניתי נכס שני או שלישי, בסוף זה ישתלם לי. ועם כל זה, דעתי האישית, בסוף זה עניין של דעה, עם כל זה שעכשיו שוק הנדל"ן הוא שוק שהוא קצת רדום, אם אני עכשיו יש לי את היכולת לקנות נכס שני או שלישי, וכמובן לקנות במחיר שמשתלם לי, 8% מבחינתי לא רלוונטיים. זו דעתי האישית. זה שאני צריך לגלם את זה, האם זה משתלם לי או לא, בסדר, אבל זה לא מה שירתיע אותי. זה לא דיל ברייקר.
בדיוק. בסדר, זה לא דיל ברייקר. זאת אומרת, אם אני רץ למרחק ארוך, ואני יודע שאני רוצה לאגור את הנכסים האלה לתקופה של 10, 15 שנה, אז ה-8% האלה בטלים ב-60, כי בסופו של דבר הצורה להון פה תהיה משמעותית. מצד שני, אבל דיברנו על זה גם כן, שבסופו של דבר ברמת אינפלציה כמו שיש היום, ברמת הריבית כמו שיש היום, כשאתה קונה דירה, אם היא לא באנדר פרייס של 15-20%, לא של 8% של המס רכישה שיגלם לך את המס רכישה, אלא ב-15-20%, אין לך מה להיכנס. אני רואה את המשקיעים האלה, שאם זה אין פינוי-בינוי חתום, ברור, שעולים לקרקע בטווח קצר, לא בטווח ארוך, הם לא נכנסים לנדלן היום. אלא אם כן, זה 15-20%, כי יש שחיקה של הכסף, יש אינפלציה, יש מימון, יש מיליון פרמטרים, אביעד. אבל אני אומר מרבית המשקיעים זה פונקציה של מימון. בנדלן יש עוד, בשונה משוק ההון, בנדלן יש עוד הרבה פעולות יזומות שאתה יכול לעשות כדי להשביח את הנכס. זה ברמה השבחתית. שאתה שם עכשיו כסף ב-S&P 500, ושוב, והתשואות שוטפות לאורך זמן בשוק ההון יותר גבוהות, גם לפני 5 שנים וגם היום. אני משום מה מגלה שהבורסה הישראלית יותר טובה היום. הבורסה הישראלית מתחילת שנה עלתה בתשואות שאנחנו יכולים לחלום בטווח של 5 שנים בנדלן. אבל עם זאת, אני עדיין חושב שלאורך זמן, היכולת שלנו, מספיק שעכשיו, אני אתן את הדוגמה של הדירה במרקוס, היה לי דירה במרכז העיר, שבאמת לא הייתה ראויה למגורים לא של בני אדם, אלא של חיות, סליחה על הביטוי, ועם שיפוצון קטן, עם איש מקצוע מדהים, השבחתי את הנכס בערך ב100,000 שקל מעל מה שכולם ציפו מסביבי שנמכור. למה אני נותן את הדוגמה הזאת? כי בנדלן יש לך את היכולת גם בצורה יזומה לעשות דברים כדי להשביח. ולדוגמה, הפוטנציאל של התחדשות עירונית, זה שיקול בפני עצמו. לגמרי. שאתה קונה נכס היום ואתה משלם 8% רכישה, אבל יש לך את המידע שאולי בעתיד יהיה פה... כן, אבל יש דבר אחד שאתה שוכח. או לא שוכח, או אולי לא לקחת אותו בחשבון. אני משלם פה למעשה, נגיד שלקחתי עכשיו דירה במתחם פינוי-בינוי חתום עם תוכנית מאושרת. בסדר? אני יודע שבעוד 3.5 שנים, אני מקבל פה מפתח. דירה חדשה. שילמתי מס רכישה של 8%, ואני מחכה לי בקצה הדרך גם מס שבח. בהנחה שאני מוכר. ברור. העניין של לאגור נכסים זה נחמד, אבל אם הכסף לא זורם אצלי כמו מים, ואני כל פעם צריך לממן, או לדוגמה, אני משקיע איזשהו סכום של הון ראשוני ממני, ואת היתרה אני לוקח במשכנתא בסביבת הריבית הנוכחית, ואנחנו כולנו יודעים שרמות הסחירות במדינת ישראל מניבות לנו סדר גודל של 2.5% במקרה הטוב. ועוד אני צריך לשלם 10% מס אם עברתי את כן, התקרה. כן, בסדר. אז בואו נכניס את המספרים לאקסל, ונבדוק לאורך תקופה של 10 שנים, האם 1,000,000 שקל שהשקעתי בנדלן, אל מול 1,000,000 שקלים שהשקעתי בשוק ההון, לא משנה אם זה בנסדק או בבורסה הישראלית, כולל 25% מס על הרווח, מה יניב לי בסופו של דבר יותר כסף? גם בשוק ההון יש 25. לא, אז אני אומר, אני מדבר על 25% של שוק ההון, אני לא בטוח שהנדלן בסופו של דבר שיחק אותה יותר, יש משהו אחר בנדלן. אבל יש משהו בלהחזיק נדלן, בדיוק. ב-state of mind יש עוד מינוס, לטעמי גדול מאוד בנדלן ביחס לשוק ההון, שנדלן בדיוק. זו נקודה מאוד חשובה. ברור. כי לפעמים אתה יש לך, שמת בשוק ההון, ופתאום מתמזל מזלך, פגשת את צחי מתווך על, והוא מצא לך עסקה שוואו, אתה יכול להוציא את הכסף תוך 4 ימי עסקים, ללכת לקנות דרך צחי את הנכס. נכון. אבל אם יש לך נכס ברשותך, ופגשת את צחי והוא הציע לך, אתה צריך למכור ואתה צריך זה. יש פה נקודה מאוד חשובה. יש המון אלמנטים. אני בשנותיי כעורך דין, אתה יודע, הפוטנציאל וההזדמנויות עוברות לך מול העיניים, עובר לך מול העיניים, אתה צריך לדעת רק ללקט את ה... לא תמיד ידעתי ללקט את ההזדמנויות האלה. אבל זה משהו ב-DNA שלי. אבל במקומות שכן ליקטתי, וכן אמרתי, אוקיי, אני ניגש ועושה, אז בסופו של דבר יצאתי מרוצה ושמח, כן? כמו לדוגמה השקעות שעשיתי בחברות סטארט-אפ, לדוגמה. שבכלל מי נתן, מי חשב,
הזקה. כן, מה לנו מה לי ולעורך דין בנדל"ן ולהשקעות בחברות סטארט-אפ? והנה החברת סטארט-אפ נרכשה על ידי חברה אמריקאית, נעשה אקזיט, ואותם $25,000 מצחיקים שהשקעתי בהם הפכו להיות $100,000. אז יש כל מיני הזדמנויות. נדל"ן הוא אחד מסל הכלים, אולי המרכזי להשקעה, אבל בתור אחד שנמצא גם בנדל"ן וגם בשוק ההון, אני לא באמת יודע לשים את האצבע. אתה יודע מה מזכיר לי מה שאתה אומר? על הסטארט-אפ? איפה יותר טוב? מה שמזכיר לי על הסטארט-אפ, פה לפעמים שחור אנשים ולבן. מתייעצים איתי, לדוגמה, כדאי לי לקנות ביטקוין, כדאי לי... זה כמו סטארט-אפ, זה ברמת סיכון מאוד גבוהה נכון. מצד שני, אבל אם זה מתממש, זה בום לאוויר. נכון. אני תמיד טוען, ראיית עולמי, שלפחות בין 10-20% מההשקעות שלך, צריכים להיות במקומות האלה. נכון. שאתה בא ואומר, וואלה, שמתי, לא יקרה. מראש אני אומר, לא יקרה, לא משנה, הפסדתי את קח את הכסף. הסיכון הכי גבוה. אבל אם זה יקרה, אני על הגל, כמו שאומרים. אני הייתי שם. תראה, אנחנו למדים, הזמן שלנו רץ בטיל, בצורה בלתי רגילה, אנחנו למדים שנושא המיסוי זה פשוט עולם ומלואו. ואיך אמר שחר, לא כל עורך דין שמתעסק בנדל"ן יודע להתמקצע במיסוי. גם לא כולם רוצים, אגב. או שלא כולם רוצים, כי מפחדים לטעות? מפחדים לטעות, רוצים לישון בשקט בלילה. אחריות כבדה. זה מקצוע, יש היום אנשים שכל מה שמתעסקים בו זה מס. יש כאלה שאומרים, אני לא מטפל. אם זה לא פטור, אם זה לא פטור, אני מעביר את זה? אז אני מפנה אותך לרואה חשבון, אני מפנה אותך לעורך דין מיסוי, אני לא לוקח את האחריות על הסיטואציה הזאת. כל הכבוד לו, זה כן, מראה על מקצועיות. יש בזה מן הסתם מן ההגינות. מצד שני, אני לצערי נתקלתי בלא מעט קולגות שמתמחרים, וזה בסדר. זה בסדר, תתמחר את הטיפול במס שבח אם זה לא פטור, כי זה באמת אקסטרה עבודה. אבל לפחות תדע מה אתה עושה. ואני אתן דוגמה אחרונה לסיום, כי אנחנו מבין שכבר אנחנו לקראת סיום. לקוחה שפנתה אליי ואמרה לי, שחר, היא קנתה דירה במסגרת קבוצת רכישה בחיפה, ועורך הדין שייצג אותה, זה עורך הדין של הקבוצה, הוא ייצג אותה גם במחירה. חלק מהסיטואציה. והוא אמר לה, גברתי, את בעסקת הפסד. קנית ב-X, מחרת ב-Y, פחות מה-X, ולכן את בעסקת הפסד. הוא למעשה לקח את שווי הקנייה שלה בכללותו, קרקע פלוס בנייה פלוס כשווי רכישה, ושווי המחירה ידוע, ראה ששווי בהצמדות ועניינים, שווי הרכישה עולה על שווי המחירה, ולכן את באפס פטור. ואז אין מס. והגיש את השומה לרשות המס, ורשות המס חזרה אליו אחרי שבועיים, אמרה לו, אדוני, קודם כל, תשלם מקדמה של 7.5%. אז היא כבר נפרדה מ-90,000 שקל מקדמה, שתחזור אליה אם באמת השומה היא אפס, בסדר? ואחרי שהיה דיון ראשון בשומה, אמרו לו, אדוני, אנחנו לא מקבלים את השומה שלך. כי החישוב שלך הוא לא נכון. שווי רכישה הוא שווי רכישה. אם היא קנתה את הקרקע ב-150,000 שקל, זה שווי רכישה שלה. כל העלויות הנוספות, שווי בנייה, מזגנים, ריהוט, ריצוף וכן הלאה, זה הוצאות. ולכן, כרגע היא משלמת את ה7.5% זה, ותתקן את השומה. ואז הוא חזר אליה ואמר לה, תקשיבי, אין לי מושג מה לעשות. במילים אחרות. והגיע אליי, דרך חבר. והיא אומרת לי, שחר, אתה יכול לבדוק כמה באמת אני צריכה לשלם? אני כבר יודעת בראש ש90,000 שקל כבר נפרדתי מהם. אבל זה באמת מה שאני צריכה לשלם? ובסוף היא, בחישוב הכולל, היא בסופו שילמה 17,000 שקלים. זאת אומרת, היא קיבלה החזר של 70 וקצת אלף שקלים, וזה משהו שהיה יכול להיחסך ממנה, כי זה כסף שנשאר ברשות המיסים ולא אצלה בכיס, למעלה מ8 חודשים. נכון, היא קיבלה את זה בסוף בצירוף הפרשי הצמדה וריבית, אבל זה כסף שהייתה יכולה לעשות בו שימוש, והיא אומרת לי, שחר, אני לחוצה, אין לי כסף. זאת אומרת, אתה במילים אחרות בא ואומר שלא כל עורך דין שמתעסק בנדל"ן, אם אתה לא יודע, ספץ במיסוי. אני תמיד אומר, אם אתה לא יודע, אל תיגע. אם אני לא יודע נזיקין,
אני מפנה לעורך דין שמתמחה בנזיקין. כן. ואני מפנה המון. גם בליטיגציה, גם בנזיקין, גם בדיני עבודה. אני לא נוגע. לא מבין, לא נוגע. אבל במה שאני כן מבין, אני אתן לך אחריות של 100% על העבודה שלי. אני חושב שכולם צריכים להתנהל בצורה הזאת. כן, ברור. אני מקיף את עצמי באנשים שמתנהלים ככה. חד משמעית. אז איך אתה מסכם את הפרק? תקשיב, קודם כל זה ים של מידע. עוד יש ים של מידע יש לי שלא חשק של דיברנו המס. עליו. לא דיברנו על 1,000,001 דברים וכל מיני סיטואציות, וזה יש יכול להימשך. סעיפים על תתי סעיפים, כן, על לא תתי דיברנו סעיפים. על מס מסחירות, אבל בסדר. תקשיב, אני אומר, כמו שאמרנו בפרק של היועצים ובעלי מקצוע, אתה רוצה למכור דירה, תיקח מתווך, אתה רוצה לתקן טלפון, תיקח, אתה רוצה לישון בשקט ולדעת שמכרת דירה ולא קיבלת חבילה לשלם, או להיערך לחבילה. המסר החשוב הוא לא לחכות אחרי שעשית את הפעולה, נכון. אלא להתייעץ לפני. אני נכון. תמיד אומר את זה בכל דבר. תכנון מס אם זה זה דבר אצלי חשוב. בקופות פיננסיות וכולי, אם זה אצל צחי, שכבר נכנסת לעסקה, וגם אם זה אצלך כמובן. תודה רבה, שחר שחר. אהרוני. תודה לכם, תודה תודה לכם, רבה, היה לי היה סופר שלנו. כיף, סופר היה כיף. מקווה שנהנית ולא התרגשת. לא התרגשת. כמו סלבו יושב פה, עם הגב אחורה. אני נוח. תודה רבה. שיהיה בשורות טובות, ביי ביי.